הרמב"ם פוסק את דברי המשנה שמלך פורץ לו גדר ואין ממחין בידו. ודרך המלך אין לה שיעור, אלא כפי מה שהוא צריך. אינו מעקם הדרכים מפני קרמו של זה או מפני שדהו של זה, אלא הולך בשווה ועושה מלחמתו. אז המלך, הרמב"ם מסביר את זה שפורץ לו גדר, הכוונה שהוא לא צריך לעקם את הדרך. הוא יכול לעשות את הדרך באופן ישר, ולא צריך להתחשב בעובדה שמדובר בשדות פרטיים של אנשים פרטיים. מרש"י נראה שזו הלכה שנכונה תמיד, לאו דווקא בזמן מלחמה. מהרמב"ם זה נראה שזה דווקא נאמר בזמנים של מלחמה. הגמרא דורשת שזה מה ששאל דוד המלך את הסנהדרין. לדוד המלך הייתה בעיה שהוא רדף אחרי הפלישתים, והם התחברו מאחורי גדיש של יהודים. והוא שאל אותם, האם אני יכול להציל את עצמי בממון חברי? האם אני יכול לשרוף את הגדיש, למרות שהוא לא שלי, כדי לנצח את הפלישתים? הסנהדרין ענתה לו, תשמע, כעיקרון אם היית אדם פרטי, היינו אומר לך שלא, אבל אתה מלך, ומלך פורץ לו גדר ואין ממחין בידו. כלומר, אדם פרטי שהיה עושה את זה היה צריך לשלם פיצויים, אבל אתה לא צריך לשלם פיצויים אפילו. יש לחלק בין שני דברים. כאן הרמב"ם אומר שמלך פורץ לו גדר, והוא לא מזכיר גם את החובה שהוא צריך לשלם פיצויים על זה. באותו אופן, מלך גם יכול לגייס אנשים, והוא גם לא צריך לשלם משכורת, מלבד צורכי המחיה שלהם, שזה הוא מממן. לעומת זאת, לגבי אומן שהמלך משתמש בו, אמנם למלך יש את היכולת לדרוש מהאומן לעבוד בשבילו לפני שהוא עובד בשביל אנשים אחרים, אבל הוא כן יהיה חייב לשלם לו. באותו אופן שמלך לוקח משדה של אדם פרטי אוכל בשביל הצבא שלו, הוא יכול לקחת את זה, להלאים את השדה, אבל הוא חייב לשלם על הדבר הזה. למרות שמעיקר הדין המלך באמת לא חייב לפצות לאחר שהוא הלאים רכוש, אבל לכתחילה כך ראוי שהוא יעשה, כך כתבו חלק מהאחרונים. ורואים גם שדוד המלך, שרכש את מקום המקדש, הוא שילם כסף מלא על המקום. גם אם זה לא חובה הלכתית, זו חובה מוסרית. הרב ישראלי כותב בנוגע לסמכויות המלך, שהן תלויות בסמכות שהקנו לו הבוחרים, העם שבחר את המלך והקנה לו סמכויות, וזה דבר שמשתנה בכל דור בהתאם למקובל. ולכן באמת העם יכול לקבוע שסמכות המלך היא כזאת, שהוא יכול להעלים דברים, אבל הוא יהיה חייב לשלם פיצויים. באמת הרב עוזיאל הציע הצעת חוק, שחוקקו שאכן המדינה יכולה להעלים רכוש פרטי של האדם כאשר היא צריכה לעשות זאת, אבל היא צריכה לשלם על זה.